יעקב גלינסקי זצ"ל שנפטר עכשיו, המגיד הידוע, הבן שלו היה גיסי, היה נשוי לגיסתי, לאחות של אשתי, הוא היה כבר נשוי, הוא שלח לרב שיק מכתב שמחפש שידוך לגיסתו. אז הרב שיק, הרב, שלח עליי שהתקרבתי עכשיו לברסלב וליאור גדלבסקי, וזה נראה שזה מתאים. ואכן, ברוך השם, אחרי פסח שחזרתי לארץ, אז באמת, ישר מנחם גלינסקי זצ"ל הגיע אליי, התחיל לדבר, אמרתי, מה אתה רוצה ממני, אני בחור, להורים שלי. בקיצור, כך התחיל השידוך, עד בעזרה, בחי אב, תשל"ד, התארסתי, והרב הוא זה שהציע. אז קודם כל, אני חייב הרבה הרבה מאוד הכרת הטוב. ודברים ידועים מפורסמים, אבל צריך לדבר מה שהרב זכה מתשכ"ג, או יותר מוקדם, תשכ"ב, יותר מוקדם אולי. לא ראינו כזה דבר, רבותיי, כזה אדם צעיר, אז הוא היה בגיל 20, התחלת שנות ה-20 שלו, והוא בוודאי יש לו מנוחתו בגן עדן, ודאי בהיכל של רבינו, רבי נתן, אבל אותנו, נשאר אותנו לעזבות, להנחות, אבל זה לא נכון, רבותיי. כאשר ראינו אותו כל החיים, ומה שהיה הצבא שלו, החיים, לא מדבר מה שהוא השאיר צבא, אני מדבר הצבא שהוא, זה יותר, הצבא של החיים, היא הרבה יותר מהצבא שאחרי מותו. הרבה יותר. ראינו מה הוא רצה כל החיים? לגלות את רבינו הקדוש, את רבי נתן. תדעו לכם, זה חי וקיים. זה חי וקיים. היו אנשים שחשבו, ברסלב כבר נעלם מהפה לפני 50 שנה. הרב הלך. אבל תדעו לכם, הצבא החיים שלו, שהוא כל החיים שלו, היה רבינו הקדוש, היה רבי נתן. הוא מסר את נפשו, שאני אומר לכם, עוד לא ראיתי דוגמתו כזה לפני 50 שנה, שהעולם היה מדבר, תוהו ובוהו, והוא קם עם כזה עזות קדושה, ומסר את נפשו, זה לא פשוט מה שהוא עשה, אי אפשר להבין, אני אומר לכם, דורי דורות לא יבינו מה הוא עשה. אני לא יודע אם הוא יכול לדעת מה הוא עשה. עכשיו יודע. אני עוד לא יודע, זה לא פשוט. זה לא פשוט. זה דברים, אתה לא מבין מה זה, זה פירי פירות, זה... פשוט, זה העצה של רבינו הקדוש. כמה הרב זצ"ל היה, נכניס את זה. דבר לקדוש ברוך הוא דיבורים, אני זוכר אותו. איך הוא היה, מראה לנו, איך הוא מתבודד. יושב בפינה, תופס 5 דקות מדבר. ככה. פה יושב 10 דקות. רבע שעה. זה לא מפלצת, רבותיי. דבר לקודש ברוך הוא דיבורים. נסיים מילה אחת. הצדיק אמר שאדם צריך לדעת, אדם רגיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אז אף פעם לא יהיה לבד. אף פעם לא לבד. אמר תורה זקן בגן עירוני, פתאום מרגיש את עצמו לבד. למה לא באים אליי? למה לא הנכדים לא מתקשרים? מי שירגיל את עצמו לדבר עם השם, הוא ירקוד עם המכה ויגיד שתרפך שמולד, שהגעתי עד הגיל הזה, לא צריך אף אחד, דון כולם לקו זכות, השם יזכה אותנו, שזכות צדיק גם בעדינו.